פרופסור אביגדור סיפר לי שהוא לא אוהב פרג. מי לא אוהב לא פרג? לא נכון, אמרתי שאני שונא פרג. שונא. מי עוד שונא פרג? זהו? לא. בדרך כלל כמות האנשים שלא אוהבים פרג היא הרבה יותר גדולה, ואני תמיד טוענת שזה רק בגלל שבארץ, בשנות ה-80, עשו פרג רע. השתמשו בפרג שנטחן הרבה זמן קודם. עשו בעצם את כל הטעויות האפשריות, קיבלנו גוש, שחור, דחוס ולא טעים. אחד הדברים שאני הכי אוהבת זה פרג. אבל פרג למדתי לאהוב כשהכרתי את בעלי. כי אבא שלו היה קונדיטור והוא קונדיטור בעצמו, ואז הוא גילה לי את הסודות. פרג צריך לקנות כשהוא תחון במקום. לא להאמין לאף אחד שאומר לכם, אני שומר במקפיא, הכל בסדר, אתם יכולים לשמור במקפיא אצלכם, נכון? אבל פרג במיוחד, כי אם לא הוא נהיה מר, יש דברים שאתה פחות תרגיש, רק באמת לעניינים ששמים לב לדקויות קטנות, בפרג זה הבדל מהותי. אם פעם בקונדיטוריות לקחו את כל מה שנשאר והרבבו עם פרג, היום אנחנו אופים להם עוגיות חמאה במיוחד. מהבצק אנחנו שומרים, אופים, עוגיות כמו שצריך, מפוררים ומפנקים אותו. סוכר, חלב, דבש, מה יכול להיות רע בפרג? פרג. אתה תבקש סליחה בסוף? כשאנחנו רוצים לעשות שילובים אחרים, אפשר להוריד את הדבש וקצת מהסוכר ולהוסיף שוקולד מומס. אפשר לשחק איתו בהרבה מאוד וריאציות. זהו, אנחנו מתחילים בחלב, חם, איילת, חמאה. טוב, אנחנו נחמם, נראה שזה עובד. קליפה. כמובן שאנחנו שוטפים טוב טוב את הקליפה של התפוז, סבון, כלים אפילו אפשר ומים, גם כדי להוריד את השכבה הראשונה שזה בדרך כלל איזושהי סיליקון כזה ששמים מעל, שעבה. וניל, היום מאוד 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 קשה להשיג וניל טרי. מקלות וניל זה כאילו נסחר בשוק שחור. אז מחית וניל טובה, זה גם מאוד יקר, אבל לפחות אפשר להשיג אותו. ואנחנו מביאים לרתיחה. דבש. כף גדושה של דבש. וברגע שהוא רותח, אגב, פרג שאנחנו קונים אותו, תחון, טרי, נטחן מולנו, היום גם אפשר לקנות תוכן תבלינים במעט כסף ולטחון בבית, אפשר לשמור אותו בהקפאה, וזה רק שאתם הקפאתם. ברגע שהוא רותח, אני מוסיפה את הפרג, סוכר ומערבבת. אני נותנת לו לרתוח בערך 5 דקות. אתה רוצה לבוא לטעום? אנחנו מחכים 5 דקות עד שהוא ירתח, ואז בעצם אני מוסיפה את אבקת השקדים ואת פירורי העוגיות ומכניסה לקירור. מיקרופון שלך. אני בקירור בינתיים. כן. כן, כמות בצק אחת עם מלית אחת. ויש בעצם שתי מליות. אז כאילו פעמיים את הבצק לעשות. כן. אני חוזר אליי? אתה יכול להמשיך. יפה, אז עד שהבצק יתקרר ועד שהפרג ינסה לשכנע אותי שהוא לא נורא, בוא נמשיך. הקטע מספר ג' זה פסוק מהמגילה.
הפסוק שמציג את אסתר לראשונה, נאמר שם על מרדכי, והיה שמו, מרדכי. מי שמקפיד, מרדכי. והיא אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו. ראיתם? בת דודו, לא אחייניתו. כי אין לה אב ואם. ונראה יפת תואר וטובת מראה. ובמות אביה ואמא, לקחה מרדכי לא לבד. הדסה היא אסתר, זה הפעם הראשונה בתנ״ך והיחידה שאדם עולה על הבמה עם שני שמות. זה לא כמו אברהם שהפך לאברהם ויעקב לישראל וכולי. זו אישה עם שתי תעודות זהות, הדסה היא אסתר. וכמובן, וכמובן, כמובן המקורות לא יכולים לעבור בשתיקה לעובדה הזאת. ואני רוצה להראות לכם איך ניצלו את שלוש המילים, הדסה היא אסתר, כדי להגדיל בעוצמתה של אסתר, להכניס מוטיבים יהודיים לכאן, והראשון שכבר עשיתי לו פרומו, קטע דלת, מדבר על גילה. בדרך כלל שאני שואל אנשים בת כמה הייתה אסתר, והם לא מכירים את זה, אומרים לי 16, 18, 20, 22, וכמה יכולה להיות הבחורה הזאת שלוקחים אותה עם כל הביטולות לארמון אחשוורוש. לא, קטע מספר דלת, תראו, מדרש אבא גוריון שכבר הזכרנו, והיא אומנת הדסה, היא אסתר, רב אמר בת 40 שנה הייתה, וכבר פה עושים לי הוא, ושמואל אמר בת 70 שנה הייתה, ואז עושים לי הוא עוד יותר אוי, ורבנן אמרו, רבותינו אמרו, בת 75 שנים הייתה. אין ספק שזה הפתעה מבחינתנו, כי איש לא, מאיתנו לא ציפה שלא תהיה בחורה כל כך מבוגרת, היינו בת 75. אני לא יודע מאיפה הגיעו למספר 40 או ל-70. אני יודע מניין הגיעו ל-75, וזה רעיון נפלא שמופיע כאן מיד בהמשך. למזלו, מסבירים לנו אותו, וכך נאמר בקטע, קטע ד' שורה שלישית. רבי ברכיה, בשם רבנן של ארץ ישראל, אמרו כך. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה יצאת מבית אביך כשהיית בן 75 שנים, חייך, אף הגואל, שעתיד לעמוד ממך על בניך במדי, לא תהה אלא בת 75 שנה, מניין הדסה, ה' 5, ד' 4, סמך 60, ה' 5, לא, זה 74, היא בשנתה 75. עכשיו נסביר. האדם הראשון של עם ישראל בתנ״ך זה אברהם אבינו. בגיל 75, כך נאמר בספר בראשית פרק י' ב', בגיל 75 הוא עוזב את המזרחה, את אזור מסופוטמיה, והולך לארץ ישראל או ארץ כנען, מתוך אמונה מוחלטת באלוהים, בהבטחה וכו'. מה שכרו של אברהם בראשית התנ״ך? בסיפור האחרון בתנ״ך בגילת אסתר. אין ספר מאוחר בתנ״ך מאסתר שהוא בתקופה הפרסית. ומה קורה במגילת אסתר? אני מזכיר לכם, ותראו את זה מוחרתיים במגילה. אישה בת 75, לפי המדרש, יוצאת מארץ ישראל עם הגולה. יוצאת מארץ ישראל את כל הדרך חזרה למדי, מדי זה אותו מקום שבזמנו יצא אברהם משם, כדי לגאול את בניו של אברהם שנשארו שם מן הצרות שלהם. רק אלוהים אומר המדרש, שרואה את כל התנ״ך במבט אחד, מבראשית לאסתר, יכול לראות את הקשר בין אברהם לאסתר. אברהם הולך משם לכאן בן 75, והיא יוצאת מפה לשם בת 75, כדי לגאול את בניו. גם חז"ל ודאי ידעו שזה לא נכון היסטורית. לא צריך להגזים. אבל הרעיון הוא רעיון יפה, שמנצל את השם הדסה, וכיוון שהדסה זה 74 בגימטריה, היינו היא כבר חגיגה יום הולדת 74, היא בשנתה 75, הרי לכם הסבר למה 75. למה 70 אינני יודע, למה 40 אינני יודע, יש לי אולי השערה שאולי יגיע אליה אחר כך.